חודשיים, אולי יותר, של ניסיון לענות, למצוא איזשהו מפתח רוחני, מה זה ללמוד תהילים? מה זה... אני חושב שנבואה, פחות או יותר, התקבלה בישיבה איזושהי מסגרת, איך לומדים נבואה? מסגרות כמו, קודם כל, איפה מתחיל, איפה נגמר? משתדל לנסות להבין, צליל העם, כל העם, וכדומה, שלוש, לנסות להבין מה המענה של הנביא, וכדומה, התקלות, גם בתהילים, יש לנו איזשהו מפתח איך לומדים פרק, והתשובה היא כן ולא. זאת אומרת, יש כמה מפתחות, כיוון שהפרקים הם מאוד מאוד שונים. הללות השם כל גויים שבחו כל ערבים, כי גבר עלינו חסדו באמת השם לעולם הללויה, זה פרק אחד. כן, מאוד אחד. לעומת זאת, אשרי, שאנחנו נגיע, הוא פרק, אין פרק אשרי, זאת אומרת, הלל דוד, הוא פרק מאוד מסובך ללמוד, כמעט בלתי אפשרי. יש פרקים שהם על רקע היסטורי, מזמור של חנוכת הבית לדוד, יש פרק, או אם זה באמת רקע היסטורי, או דברים מעין אלה. וכדומה, אני שואל, איך לומדים, מה אנחנו מחפשים בכלל בפרק תהילים? והבעיה היא שכנראה שבפרקים שונים אנחנו מחפשים נושאים שונים, וגם כן, כי דרכה של הישיבה זה יותר שיעור פתיחה. זאת אומרת, כמו שבנבואה, אני כל הזמן אומר, עכשיו צריך להתחיל ללמוד את יחזקאל מההתחלה, עכשיו צריך ללמוד את תהילים מההתחלה, זה יותר שיעור פתיחה, זה יותר שיעור הכוונה, זה יותר שיעור מוליך לאיזשהו... זאת אומרת, המטרה שלי היא לפתוח פתח ולא לתת איזשהו מענה סופי וכדומה. זה גם כל הזמן גורם לי להתלבט מאיזה פרק להתחיל, כן? או מה הפרק שאני אתחיל, אבל נראה לי שכיוון שנוסח אשכנז מתחיל מזבור של חנוכת הבית לדוד, אני אתחיל מזבור של חנוכת הבית לזה, אוקיי? ונראה את אחת הדרכים ללמוד את הפרק הזה, אוקיי? אבל לכאורה הפרק הזה נאמר על רקע חנוכת בית. השאלה היא מה זה חנוכת בית? השאלה היא כמובן איזה בית? וכדומה, אבל נעזוב לרגע את הכותרת, כי כאן תהיה לנו בעיה מאוד קשה עם הכותרת, אוקיי? עכשיו, אחת הדרכים ללמוד תהילים הוא קודם כל לקרוא ולנסות לקחת את אוסף הפסוקים ולקבץ אותם לאיזשהם קבוצות, לאיזשהם משהו. יותר מזה, לא, סליחה, יש צעד אחד קודם. הצעד האחד הוא, כשאנחנו קוראים את הפרק, הוא לנסות מאוד להתרשם על רקע מה הפרק הזה נאמר. ומדוע? הסברנו בשיעור המבוא לתהילים שכתובים זה ספר של האדם שכותב את הספר מול ריבונו של עולם, מול רוח הקודש. והוא, רוח הקודש שורה עליו בין לפני בין אחרי, אתם יודעים שחז"ל אומרים, משמאל לדוד, לדוד לסבור, ומתוך זה הוא כותב. עכשיו הפרק הזה הוא תוצר של האדם, הוא תוצר של מה שהוא, והרבה פעמים בתוך הפרק עצמו אנחנו יכולים להבין כתוצאה, לכאורה, מתוך הפרק, כלומר, אנחנו יכולים להבין מתוך הפרק את, זאת אומרת, הייתי אומר ככה, האדם עצמו, מי הוא, מה הוא, מה עבר אליו, הוא חלק מהפרק. הוא לא איזשהו רקע טכני של הדברים. למשל, שאו שערים ושכם ונשאו פתחי עולם ועבור מלך הכבוד. שאלה מתי זה נאמר, או האם אני יכול לחלץ מתוך הפרק מתי זה נאמר, הוא מאוד מאוד משמעותי. יש כאלה שטוענים למשל שזה היה המזמור שאותו היו שרים שמחזירים את הארון הברית למקדש אחרי המלחמה, כן? יש כאלה שחז"ל, יש דעה בחז"ל שהפרק הזה, בעצם הדעה המרכזית בחז"ל, היא שהפרק הזה נאמר כאשר חנכו את בית המקדש. עכשיו הפרק הזה מקבל משמעות אחרת, אלא שאנחנו נקפיד פה בשיעורים האלה לא להיעזר במקורות חיצוניים לפרק, אלא לנסה לשאול מה הפרק מעיד על עצמו. כן? כלומר, ודאי שאני אקרא אחרת את לדוד מזמור מתוך הכרה על רקע מה הוא נאמר בדברים שהם לא כתובים בפרק החזרת המון למלחמה, או כפי שאמרתי מקודם, והוא ייתן לי מבט אחר, אבל גם בנבואה דיברנו על כך הרבה פעמים, למשל שספר יונה יש לו משמעות אחת כשאתה קורא אותו כספר יונה, ויש לו משמעות אחרת כשאתה מכניס אותו לספר מלכים, כלומר שאתה קורא אותו על רקע ההיסטורי שלו, מגילת רות, יש לו משמעות אחת שאתה קורא אותה כמגילת רות, ויש לו משמעות אחרת שאתה מכניס אותה לתוך ספר שופטים. אז אנחנו לפחות בקריאה הראשונה ננסה לשאול מתוך הפרק עצמו מה עולה. אבל נסתכל, פרק למד, כן? מזמור של חנוכת הבית לדוד. ארוממך השם כי תהילים. עכשיו, לכאורה לפי הכותרת, איזה סוג של פרק אני עכשיו מצפה שיהיה? מדובר בפרק של חנוכת הבית, ולא רק כתוב מזמור, נכון? אז אם כן, לכאורה מדובר בחנוכת בית, מזמור. כלומר, אני מצפה שזה יהיה שיר שמח, כן?
אבל למה נקרא? הרוממך השם כי דיליתני ולא שימחת אויבי לי. השם אלוקי שיבעתי אליך ותרפאני. השם העלית משאול נפשי חיתני מיהודי עברו. לכאורה שלושת הפסוקים האלה, עוד נחזור כמובן למה נקרא את זה, לכאורה מה עולה מתוכם על רקע מה, איזה אירוע, מה מוליד במשורר את הפרק הזה? שוב? בנימה. חולי. נראה שישועה מחולי, נכון? ישועה מחולי. השם אלוקיי שיבעתי לך ותרפאני, השם העלית מן שאול נפשי, חיתני מירדי בור, נכון? כלומר, לכאורה נראה שמדובר על רפואה מחולי. אפשר גם להגיד שזה משל. כמובן, תמיד אתה יכול להגיד שזה משל. אבל זה בגלל הפסוק הראשון. למה? לא שימחת האויב העלי. כמו שהיה פה משורר, הוא בעצם מעיד לנו, שהיה פה איזה אירוע שהאויב רצה... מי הם האויבים אבל, של המשורר? זה העניין, שפה אתה אפשר להסביר ככה, אפשר להסביר ככה. אבל למה לא להסביר פשוט? למה לא להסביר פשוט? כמו שאנחנו מכירים בהרבה מקומות, למשל באיוב, שכאשר מישהו חולה... ומלאך המוות? לא, לא. לא, זה כל... האויבים צוחקים עליו. אתה מבין? אוקיי. אז אבא נמשיך, נראה אם זה מסתדר. השם האויב... זמרו לה' חסידיו הודו לזכר קודשו, כי רגע ואפו חיים ברצונו, בערב אלין בכי ולבוקר אינה. האם זה מסתדר עדיין עם רפואה מחולי? כן. לכאורה כן. ואני משמעתי ושלווי בא למות לעולם, כלומר מדובר פה בעצם בפרק שנכתב, אחרי, הייתה תקופה של שלווה, הייתה התמוטטות והייתה גאולה מאוד מהירה. נכון? אני אמרתי שלי בא למות לעולם השם. ברצונך עמדת להרי עוז הסתרת פניך, הייתי לבד. אליך השם אקרא ולשם אתחנן, מה בצע בדמי ברדיתי אל שחר, היותך עפר היגיד עמיתך, מתאים לחולי? אני חושב שמאוד, כן? מאוד מאוד, כן? מה בצע בדמי ברדיתי אל שחר, היותך? שמע השם מכונן לי, השם יהיה עוזר לי, הפכת מספדי למחולי, פיתחת עסקים ואתה עזרי משמחה. אז אם כן, אם אני מלקט מהפרק, משהו לא מסתדר לי עם הכותרת. מאוד מאוד לא מסתדר לי עם הכותרת. כיוון שלא מדובר פה לכאורה לא על בית ולא על חלוקה ולא על בית מקדש וכדומה. הפרק הזה כולו, על פי פשוטו, נראה שהוא ישועה מחולי. והמשורר מתאר הרבה מאוד תחושות והרבה מאוד מחשבות והרבה מאוד עולמות של ישועה מחולי. מה אנחנו יודעים על החולי? על החולי אנחנו יודעים קודם כל שפעם הוא היה בריא מאוד, ועוד נחזור לזה. לאחר מכן הייתה התמוטטות שהפתיע אותו לחלוטין, ושהקדוש ברוך הוא הושיע אותו בערב, די במהירות, די בהפתעה, בערב ילין בוכי ולבוקר אינה. כלומר, החולי היה מאוד קשה, כן? חיתני מיהודי בור. החולי היה מאוד קשה, והקדוש ברוך הוא הפך מספד למחול, פיתח סקי ו... תעזרי משמחה, כן? כן. איך בנוי הספר? מי שם את הכותרת? אנחנו לא יודעים. כל זה נצטרך להצמיח לבד. מי סידר את הספר? מי שם את הכותרות? כן? האם מזמור של חנוכת הבית לדוד זה מהמשורר שם אותו, או שהמלקט שם אותו? אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. אנחנו, כמו שתיארתי אתמול את התורה שבעל פה, שהרבה פעמים... אנחנו לא יודעים. האמת היא שאנחנו לא יודעים את זה גם על התורה שבכתב. למשל, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מתי זה בכתב? בשנה... מה? בסדר, בסדר. שוב, הנקודת המוצא האמונית שלנו היא שהכל משל... אבל מתי זה? זה היה בהר סיני? משה רבינו כתב את בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מה התורה אומרת על עצמה? אנחנו נזקקים פה לאמונות, לזה, כי התורה על עצמה אומרת רק חלק מדברים. אומרת שספר ויקרא נאמר באוהל מועד. נניח, כן? גם זה לא פשוט, כי בסוף פרק ז' כתוב משהו אחר, שבהר סיני בסוף עכשיו בהר כתוב משהו אחר. אבל יש מקומות שאני יודע מה התורה הזאת. פה אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. כי התחלנו מהאמצע. אנחנו קיבלנו את ספר תהילים. כן? יש לנו את ספר תהילים שנמצא לפנינו. ואנחנו צריכים לנסות. להצמיח מתוך ספר תהילים מה שאנחנו יודעים. עכשיו, אם אתה שואל אותי, אם מסתתר מאחורי השאלה שלך, האם אפשר שהכותרת לא מטרידה אותי? כי אם מסתתר, אז התשובה היא שזה לא. כי משעה שנתקדש ספר תהילים, אז הכותרת מאוד כן מטרידה אותי, אוקיי? או כן מעסיקה אותי. אז אני חוזר עוד פעם. נראה מאוד מאוד שהמזמור הזה הוא לכאורה מזמור של שבח והודיה.
על ישוע מחולי. החולי, מה שאנחנו יכולים להעלות, הוא מתוך התחושה העמוקה של ישועה, די של הפיכת מספד למחול, של בערב ילין בכי ולבוקר עינה, ולכאורה זה מזמור הודעה על ישועה מחולי. אלא, עכשיו שאנחנו יורדים לרזולוציה, למיקוד יותר ממוקד, פתאום הפרק לובש פנים קצת אחרות. יש בו גם תחינה, אליך השם יקרא ואל השם יתחנן, מה בצע בדמי, בביתי אל שחר. יש פה גם ציון של דברים אחרים, כמו הסתרת פניך, הייתי נבהל. כן, כלומר, הפרק הזה הוא יותר עמוס, יותר עמוק, והתחושות שמובעות בו, וגם התפילה שאנחנו מתפללים אותה בבוקר במזמור שיר, מי שנוהג לפתוח את התפילה במזמור שיר, היא אחרת. ולמה? בואו נקרא עכשיו כלי נוסף. זאת אומרת, אמרנו, הדבר הראשון שאנחנו מנסים לעשות בפרק, זה קודם כל להגדיר אותו. איפה הוא מתחיל, איפה הוא מסתיים. רוב הפרקים מתחילים בפסוק א' ומסתיים בפסוק האחרון, אבל לא כולם. לא כולם. כן, למשל, אנחנו נראה שלפי הפשט, מ"ב ומ"ג הם פרק אחד. כן, אז זה הדבר ראשון, קודם כל, איפה המסגרת, כמו בכל נבואה שאנחנו מדברים עליה. הדבר השני הוא לנסות, בדיוק כמו שאנחנו עושים בנביא, להצמיח מתוך הפרק את הקריאה שתאפשר לנו להגיד מהו האדם, או מהי תחושת הכותב עכשיו את הפרק על רקע מאורעות שהתחוללו בתוכו. לפעמים זה ניתן, לפעמים זה לא ניתן. לפעמים זה ניתן, לפעמים זה... כי כפי שאמרתי, אין לנו כלי אחד שנכון תמיד. הדבר השלישי, שהוא בעצם הדבר העיקרי, בדיוק כמו שאנחנו עושים גם כן בנבואה, זה הבה נקרא לא במובן של... הבה נעסוק במבנה של הפרק, כן? אם כן, נתחיל כך. שלושת הפסוקים הראשונים, זה מה שאמרתי מקודם, הם נכון, דברי שבח והודיה, נכון? הרוממך השם כי דיליתני, ולא שימחת אויבי לי. השם אלוקיי שיבעתי אליך ותרפאני, השם העלית מנשור נפשי חיתני מירדי בו. נכון? זו פנייה לקדוש ברוך הוא, זה בתור גוף, זה שלושת הפסוקים הראשונים אומרים, הולכים בכיוון אחד, נכון? מה התפנית שאנחנו מקבלים בפסוק הבא? פנייה למי? חסידים. נכון, כלומר, הרחבת השמחה האישית לאחרים, זמרו לשם חסידה, בודו לזכר קודשו. ומה התפקיד של, האם הפסוק הבא קשור לפסוק הקודם? הוא מסביר למה. בוודאי, בדיוק. איזה נקודה אני רוצה להרגיש בריבונו של עולם? כי רגע ואפו חיים ברצונו, בערב ילין בכי ולבוקר ימין. בדיוק כמו שאני לומד תוספותים, אם הפרק היה מסתיים פה, היה ברור מאוד מה הפרק הזה עושה. הוא פרק שמתחיל קודם כל בהודעה אישית של האדם לריבונו של עולם. אני מודה לך כי תליתני, אני מודה לך שלא שימחת את האויב לי. השם אלוקיי, אני שיבעתי אליך ואתה ריפאת אותי. השם העלית מנשור נפשי חיתני מירדי בו. וכמו שאנחנו מוצאים בהמון פרקי תהילים, אנחנו לא נשארים, ובשמחה שלנו ובהודעה שלנו, אנחנו לא נשארים, נותרים, נעולים רק בתוך עצמנו, אלא פונים אל העולם כולו, זמרו לשם חסידה, הודו לזכר קודשו, כי רגע ואפו חיים ברצונו, בערב ילין בכי ולבוקר עינה. כלומר, המהפכה האלוקית, ישועת השם כערף עין, כן? כלומר, המהפכה האלוקית היא מהפכה מאוד מאוד משמעותית, מאוד מאוד חזקה, מאוד מאוד דרמטית, בערב ילין בכי ולבוקר עינה. אלא שהפרק לא מסתיים פה, ואני לצורך העניין מדלג פה רגע לפסוק הבא. בסדר? לרגע אני עוד מעט אחזור. והנה עכשיו אנחנו מוצאים מערכת אחרת לגמרי. השם, ברצונך העמדת להררי עוז, הסתרת פניך הייתי נבהל. מה כאן מתואר בפסוק הזה? הטענה שאני רוצה לתרום לפניכם היא שבעצם הפרק הזה, הפסוק הזה מתאר בדיוק את מה שהוא תואר בפסוק הקודם. אני מתעלם רגע מזה שדילגנו, רק בלהפך. כלומר, הפסוק הזה הקודם תיאר את הפתאומיות של בערב ילין בכי ולבוקר עינה, נכון? והפסוק הזה מתאר את אותה תחושה אבל בדיוק הפוכה. השם ברצונך העמדת על הרי עוז, אבל אם תסתיר פניך, מה יקרה? הגניבה. ופתאום הפרק הזה הופך לפרק של תחינה. אליך השם אקרא ואל השם אתחנן.
מה בצע בדבי ברדיתיל שחה היותך פר יגיד עמיתך? כן, כלומר, ריבונו שלו, מה יצא לך? אם אני, תשמע לי מה קרה לפרק הזה, הפרק הזה התהפך. מתחושה מאוד עמוקה של הודאה ושבח וזמרה למצוקה מאוד גדולה, כן? אבל הוא מתאר את הרגע. מה? הוא מתאר את הרגע הזה גם בפסוק ג', השם אלוהי שיבתי עליך, כן? אבל לכאורה, זו באמת שאלה שצריך להכריע בה. האם הפרק הזה מתאר מה אני עשיתי כשהייתי חולה? או שהפרק, או שהפסוקים האלה, סליחה. או שהפסוקים האלה מתארים מה עובר עליי עכשיו. אתה אמרת שהפסוקים האלה מתארים את מה שעשיתי כשהייתי חולה, ולכן אני בעצם כבר כתוב בג' זה בעצם פיתוח של ג', אבל אני לא קורא ככה. אני קורא, כן? שאני עכשיו קורא, כן? אבל יש לנו את הפסוקים הבאים שאומרים הפכת מספדה. רגע, דקה, אוקיי, דקה. אז אם כן, אליך השם אקרא ואל השם אתחנן. מה בעצם, עכשיו כמובן השאלה האם אקרא, פירושו של דבר, אליך השם קראתי כשהייתי חולה, מה בעצם בדמי ברדתי אל שחת היותך ואל יגיד עמיתך, או הפסוקים האלה נהפכים להיות עכשיו קריאה מעכשיו. וממזמור הודעה, הדבר הזה צמח להיות מזמור מצוקה מאוד גדול. אז בואו נרשום לעצמנו ככה, כן? שלושה פסוקים זה הודעה אישית, שני הפסוקים זה קריאה לכולם לזמר, כן, או לחסידיו לזמר, על המהפך המיידי. אני כרגע, כפי שאמרתי, מדלג על פסוק. לאחר מכן, המהפך לכיוון ההפוך. עכשיו, האם זו קריאה נואשת, כן? מה בעצם מדמי בדיוק שחת, או שזה תיאור של של התקופה המראה, אני קורא את זה כפי שאמרתי, עכשיו הוא קורא, אליך השם יקרא ולשם אתחנן, מה בצע בדמי ברדתי אל שחת, ושוב אנחנו מגיעים להפכת מספדי, מספדי למחולי, פיתחת שקי ותעזרני שמחה, למען יזמחה חבוב ולא ידום, השם אלוקי לעולם עודך, כן? כלומר, כדי שאני אזמר לך, ואני לא ידום, השם אלוקי לעולם עודך. עכשיו השאלה, האם יש פה איזשהו מבנה, איזשהו סדר, איזשהו תהליך מסוים וכדומה? כן. חשבתי אולי להציע שבעצם פסוק איזה פתיחה, כי הוא זמור לשם חסידיו. איזה, כן. זה פתיחה, ואז כן. מפסוק ועד סוף הפרק, זה בעצם טקסט שהוא איזשהו תפילה ידועה, כאילו שהוא פשוט סך הכנסה, כאילו זה הכל בתוך מסגרת של התפילה, כאילו שהוא... תמיד זה אפשרי, אבל אני רוצה להציע הצעה אחרת. זה אני רוצה להציע הצעה אחרת. וההצעה שאני רוצה להציע היא שכדי לעשות פה עצמי... עכשיו, אפשרות אחת היא שהפרק לא מסודר. ושבעיקר, אם אני מקבל את מה שאליהו אומר, זה שהקריאה הנואשת בכלל מתארת את מה שהיה פה, שיבתי אליך ותרפאני, אז הפרק לא מסודר, ואני לא בטוח בכלל, הציפיות שלי מפרק תהילים להיות מסודר, הוא לא... מי אמר? כן. למה הרב אומר שהפרק לא מסודר? אני לא מבין. יש לנו פה מקרה שיש לנו... הוא אומר שהוא מודה על מפלה שהייתה לו. אז הוא מסביר, הייתה לי מפלה, קרתה לי ישועה, הוא גם מסביר לנו... אז זה קרה פה. מה? זה קרה פה. הלאה. לא, ההודעה אישית. בהודעה אישית הוא מספר שקרת לו ישועה. אמת, הבנתי. ואז הוא אומר, מה שמקביל, שבתי אליך ותרפני, אז שבתי אליך זה הפסוקים של המהפך, מה שהרב קורא, המהפך לכיוון ההפוך, הקריאה הנואשת, כן? זה השבתי אליך. אז פה הוא מפתח. ותושייני זה כבר, אז מקביל בדיוק להתחלה. אני לא מבין למה זה לא מקביל. למה זה לא אותו סדר? עצם העובדה שזה מקביל! אז למה הרב אומר שזה לא מסודר? אני לא מבין למה... אני לא מבין את מה שאתה אומר. אתה אומר... שיש פה סדר רגע. לא, סדר לא כרונולוגי. כן? אתה בא ואומר, מה אתה אומר? אתה אומר שהוא כתב... הוא כתב בהכפלה... יכול להיות. זה בהחלט יכול להיות. זאת אומרת, בהחלט יכול להיות. א', אני לא מתחייב שתמיד פרק יהיה מסודר. אנחנו כשנגיע לאשרי, כפי שאמרתי, אני אנסה להביא... את סדרת הניסיונות הנואשים, לדעתי, שנעשו כדי לעשות סדר בפרק הזה, אני חושב שאף אחד, אני לפחות מרגיש שאף אחד לא הצליח, כמו, יש מקום, אף אחד, לא בהכרח בטוח. אפשר, אבל, אם אנחנו מניחים, או לפחות מנסים למצוא איזשהו סדר ואיזה קוהרנטיות וכדומה, אז אליהו הציע לפי דרכו, שבעצם שני החלקים האלה הם חלקים שמתארים את, כלומר, שיבתי אליך מפותח פה, כן?
ההודעה מפותחת, זאת אומרת, השיבתי אליך, סליחה, מפותח פה, ההודעה היא פה, וכדומה, בהחלט אפשרות. אני רוצה להציע, וכאן אתם רואים באמת, שאתה יכול להציע אפשרויות שונות של פירוש שאלות של מבנה של שאלות. אבל אני רוצה להציע הצעה אחרת, וההצעה הזאת נובעת קודם כל מהפסוק שדילגנו עליו. כי הפסוק שדילגנו עליו אמר פה, ואני אמרתי ושלבי, בל אמוד לעולם. לאמור, נראה לי שבפרק הזה דוד המשורר עובר מהפך מאוד גדול. ושהפרק הזה על שני חלקיו מתאר שתי חוויות שונות לחלוטין. בחלק הראשון, כפי שאמרתי, זהו מזמור הודיה קלאסי. ריבונו של עולם, אני מודה לך על כך שהוצאת אותי מהמצוקה הזאת, ואני חוויתי על עצמי את המהפך בערב ילדים בכי ולבוקר ילדים. אבל פתאום באמצע הפרק, דוד המלך נזכר, או המשורר נזכר, רגע שהוא היה כבר פעם בפסקה. מה זה ואני אמרתי בשלבי? מתי זה היה בשלבי מבחינה כרונולוגית? לפני המצוקה. זאת אומרת, פתאום כל הישועה שלו מתערערת לחלוטין. כי זה שאני נושעתי בעצם לא אומר כלום. למה זה לא אומר כלום? כי כבר הייתי במצב של ישועה קודם, בשלבי, ונפלתי משם. זאת אומרת, אם אני צריך דימוי, זה חג הסוכות. תמיד אנחנו מסבירים שהישיבה בסוכות נועדה להזכיר לנו את ההליכה במדבר, כי הסבר הרשב"א שם, שבעת השמחה הגדולה לאסיף, מזכירים לנו שהיינו פה במדבר, היינו תלויים בריבונו של עולם. זה ביאור מופלא של הרשב"א לכל המקום של חג הסוכות. אז אם אנחנו ממשיכים את קו המחשבה הזה, ואם אנחנו הולכים בכיוון הזה, אז אכן אנחנו עכשיו תגיד המלך נזכר שהיא הישועה היא באותה מידה שהישועה יכולה להיות כרף עין, גם הנפילה יכולה להיות כרף עין. ולכן אני טוען שמשני הצדדים מתארת את אותה תחושה רק בכיוון הפוך. כן? בכיוון הפוך. בערב לין בכי ולבוקר לינה, מול הסתרת לפניך את הנבהל, זה אותו דבר. רק בכיוונים שונים לחלוטין. זאת אומרת, פתאום עוברת על דוד עכשיו חוויה אחרת לגמרי. מזמור הישועה הופך להיות מזמור תחינה. אליך השם אקרא ואליך מתחנן. שוב, הכל מתחיל בהבדל ביני לבין מה שאליאב קרא. כי אליאב קרא, אליך השם קראתי ואל השם מתחנן. כן, כלומר, האקרא במובן של קראתי. אני לא מסביר ככה. אני מסביר, אליך השם אקרא עכשיו ואל השם מתחנן, שאני לא אפול עוד פעם. מה בצע בדמי? מרדיתי אל שחר. היותך עפר יגידה מתיך. שמע השם וכונני, השם יהיה עוזר לי. כן, כלומר, עכשיו אני פונה לקדוש ברוך הוא ואני הולך מתוך המצוקה, שיכול להיות שאני אפול עוד פעם. יכול להיות שאנחנו נהיה במקום אחר לגמרי. ולכן, הפרק הזה הופך להיות מסתם, לא סתם, משיר שבח והודיה על הישועה, לשיר תחינה וכאב, כן? ולך השם אקרא ואל השם אתחנן, מה בצע ודמי ברדיתי אל שחד, כן, היותך עפר רדיתי מתך, תכף אנחנו נשחק קצת עם המילים, ושמע השם וכונני השם יהיה עוזר לי, הפכתה, ואז גם הישועה עכשיו היא בתפיסה אחרת. הישועה יש לה עכשיו ייעוד, הפכתה מספדי למחול לי, פיתח את עסקי ואת העזר לשמחה, יש פה למען. כלומר, בשעה שאדם תופס שהישועה היא לא רק, היא בכלל לא מובנת מאליה. ובכלל היא גם לא יציבה עכשיו. וכל עולמו יכול להתערב למען איזה מחך ולא ידעו, השם אלוקיי לעולם עוד יקר. אם כן, לטענתי היא, השם, זאת אומרת, עכשיו הישועה הופכת להתחייבות. הישועה הופכת למחויבות. למען איזה מחך ולא ידעו, כלומר, הישועה הגדולה הפכה עכשיו למחויבות,
ואני מתחייב בשם אלוקי עולם הודקה. כלומר, זה לא יהיה אירוע חד פעמי של הודעה על ישועה, אלא תחזוק מתמיד של אותה תחושה ואתה לזה. כן. יש כאן ביטויים שממש משתמע מהם שהמצוקה שהוא עומד בה היא עכשיו. שמה השם יכונני, השם יהיה עוזר לי. כן, אבל מה המצוקה? האם זה אפשרות אחת? למה? עכשיו, הוא רק חושש למקרה... בדיוק, בדיוק. הטענה שלי, כל עולמו עכשיו התערער. כל עולם הישועה שלו התעורר. אני לא בישועה. ולמה אני לא בישועה? אני לא בישועה, לא בגלל שעכשיו יש משהו אובייקטיבי שהכניס אותי לישועה, אלא כל המעמד הרוחני שלי בעולם משתנה. אוקיי? כלומר, הטענה שלי היא שמדובר פה בעצם בפרק מהפך, אנחנו נראה כמה פרקים כאלה. כן. ולפי זה אנחנו צריכים למצוא בפסוקים הראשונים, אנחנו צריכים למצוא ביטוי לכך שהוא מרגיש תחושה של שאננות, ואנחנו לא רואים את זה בפסוקים הראשונים. אני חושב שאנחנו רואים את זה מזה שלא מתואר שום דבר אחר מאשר... למה הוא דווקא? כן פונה לשם. לא שאננות, אני לא אמרתי שאננות. הוא מדייר שכאילו הסיפור... הפסוקים הראשונים, אני קורא אותם בתוך תחושה, הסיפור נגמר. הסיפור נגמר. ריבונו שלם ריפאת אותי, תודה רבה, אני נשאר לכל עולם, זמרו לשם חסידיו. ולמדתי על בשרי כרגע ופה, בערב, בלין בכב, לבוקר עינה, הסיפור נגמר. נכון, ואז... ועכשיו בא, אני אמרתי בשבילי ובא למות עולם, הסיפור לא נגמר, הוא רק... מתי אמרתי? מתי אמרתי? עוד לפני... כשהודיתי? מה? לא, לפני שהודיתי, הרבה שנים קודם, הייתי בטוח. כשהייתי בשלוותי, הייתי בטוח שאני לא אמות לעולם. ועכשיו התודעה, ובכל זאת נפלתי, כלומר הסיפור לא נגמר. אבל כשהוא היה במצוקה, הוא כן הבין ש... הוא לא, הוא שיכול מאוד להיות שהוא ימות, כן? נכון, ואז הגאולה לימדה אותו, שהקדוש ברוך הוא גואל, ונגמר הסיפור. כמו, נגמר הסיפור, זה כמו, אם ניקח, אני אתן דוגמה מהדברים של יחזקאל שלמדנו, דקה. אנחנו מאוד מאוד חיים באווירה מאוד מאוד של גאולה, כן? מאוד מאוד של גאולה ושמחה והלל וכדומה וכדומה וכדומה. אבל ברגע שיש לנו תודעה עמוקה, שפעם היו עוד תקופות בעם ישראל שחיו ככה. כן? והיה חורבן מאוד קשה. אני חושב שכל ההתייחסות שלנו לשבח והודעה שלנו היא אחרת. והשבח והודעה שלנו על ההלל שזכינו לחיות בדור הזה, מפנים את מקומה, א', בתחושה של ריבונו שלנו יכול להיות אחרת ואנחנו מודעים לזה, ואנה עזור לנו, וב', שהישועה הזאת שאנחנו חיים בתוכה היא לא רק פרס לנו, היא לא רק זה, אלא היא, הישועה היא ייעוד. למען את זה מחר חבד ולא ידע, השם אלוקי לעולם הדבר. עכשיו, מה שנותן יותר את התחושה של פרק מהפך, ושוב, זה נותן לי זה, זה העובדה שאנחנו מוצאים מילים פה ומילים פה בכיוון ההפוך. למשל, מזמור שיר חנוכת הבית. האמת היא שבשיטות המודרניות, זאת אומרת, הטכנולוגיה המודרנית, לא שיטות מודרניות, אני צריך פה מצגת ולסמן, אבל זה מאוד בולט, אבל תשימו לב למזמור שיר מול למען יזמרך. כן, בפסוק הראשון ובפסוק האחרון, כן, או רוממך השם ולא שמחת אויבי, ולא שמחת אויבי לי, ותעזרני שמחה, כן, כלומר, אתם, אם אתם, מי שעכשיו יושב ויחפש מילים שהן מילים שעוד יותר מבטאות את המהפך, כן, כלומר, שבעצם מדובר פה בפרק שהוא שני צדדיו של אותו מטבע, אז הוא בכלל יגלה עוד הרבה מאוד דברים בפרק הזה. אנחנו נעצור פה ונמשיך מחר, אני רק רוצה לסכם, כמו שיעור בגמרא, אני רוצה לשאול, אז מה למדנו? אני חושב שהצלחנו היום בשיעור, אפילו בשיעור הראשון, להראות שיש מושג כזה שנקרא ללמוד תהילים. יש מושג כזה של ללמוד תהילים. ואז כשאתה בעצם לומד תהילים, אז אתה פתאום מגלה את העניין. אתה לא אומר תהילים. אומר תהילים זה גם חשוב, אבל זה המחפתי. כשאתה לומד תהילים, אז פתאום אתה מגלה את כל המהלכים הרוחניים העמוקים שמשוקעים פה. כן? המהלכים הרוחניים העמוקים שמשוקעים פה, ואתה לומד את מה שיש בתוך מערכת התחושה העמוקה, וכפי שאמרתי, זה פרק מהפך. יש, אולי אנחנו יודעים מה באמת, אני עכשיו חושב טיפה על סדר אחרת, אנחנו נלמד שלושה פרקי מהפך, כן? זה פרק מהפך אחד, יש פרק מהפך שממש כתוב במפורש, שהוא פרק מהפך, וגם לדעתי מזמור שיר ליום השבת, אנחנו נטען שהוא פרק מהפך, ונכיר את המושג הזה של
מזמור שמלווה את המהפך הרוחני והנפשי של הדברים. אוקיי, בעזרת השם, נמשיך הלאה.